חזק, הוא רוצה עמוד פלדה, שזה יהיה מחוזק כמו שצריך. הדיורמה. אגף 2, הדיורמה, בורות ההפצצה, בסך הכל העסק הוא די מסתיים, עתיקה. בוקר טוב. מה שלומך, פאבל? בסדר. יופי. אגף 3. אגף 4. מרכז המידע. אגף 4. הארכיב. בואו, אתה רואה שתי נורות. שירותים. מודד עוד מיד שיעלה למעלה. זה יחתכו. זה סתם.